לפנינו חמישה נוזלים שקופים וחסרי צבע הממוספרים מ-1 עד 5. המדבקות שמציינות את שמות הנוזלים נפלו וחמשת הנוזלים נראים זהים ולא ברור איפה המים. חשוב לציין שבארון בו היו מאוחסנים הנוזלים היו רשומים החומרים, מים, אתנול, אצטון, גליצרין ופרפין. השאלה היא, באיזה בקבוק יש מים? כאשר אנו מעוניינים לפתור בעיה מדעית, לא ניתן להסתמך על חוש הריח והטעם שלנו. כי בנוסף לרעילות ולסכנה הכרוכים בטעימה או הרחה של חומרים לא ידועים, החושים שלנו שונים ברגישותם מאדם לאדם. במדע, אנו מעוניינים לבצע בדיקות מדויקות שכל מי שיבצע אותן יקבל אותן תוצאות. יש חומרים שמתמוססים במים ויש חומרים שאינם מתמוססים במים. למשל, צבע מאכל מתמוסס במים ואילו שמן אינו מתמוסס במים. תכונת המסיסות של קלי במים תסייע לנו לזהות את המים. לפנינו חמש צלחות פטרי המכילות את הנוזלים 1-5. נוסיף גרגירים אחדים של קלי לכל אחת מהצלחות ונתבונן בממצאים. אנו רואים כי הקלי התמוסס בנוזלים 2, 3 כדי לברר איזה מהנוזלים הוא מים, עלינו להמשיך לחקור. נמדוד עתה את טמפרטורת הרתיחה של נוזלים מספר 2, 3 ו-5 באמצעות אמבט חימום. טמפרטורת הרתיחה של נוזל מספר 2 היא 58.5 מעלות צלזיוס. טמפרטורת הרתיחה של נוזל 3 היא 81.8 מעלות צלזיוס. טמפרטורת הרתיחה של נוזל 5 100 מעלות צלזיוס. מעיון בטבלה ניתן לראות כי לנוזל מספר 5 טמפרטורת רתיחה של 100 מעלות צלזיוס. לסיכום, לא כל הנוזלים השקופים הם מים. קלי מתמוסס היטב במים ובנוזלים הדומים לו מבחינת כושר המסע. נוזל 5 הוא מים מפני שהמיס את הקלי וטמפרטורת הרתיחה שלו היא 100 מעלות צלזיוס. יש לבצע בדיקות נוספות כדי לזהות את ארבעת הנוזלים האחרים.